יום אהבה מתקרב, ואני ובעלי נשואים 27 שנים, ורציתי לעשות לו הפתעה מיוחדת במחיר נגיש. מתחברים זה משחק קלפים לא יקר שמספיק לכם לדייטים במשך שנה שלמה מבלי לרוקן את הכיס. בדרך כלל ביום אהבה אני ובעלי מזמינים מקום במסעדה, משלמים על בייביסיטר ומוציאים כמה מאות שקלים על ערב אחד. אבל הפעם החלטתי שדי. אם מתחברים שעולה כמו חצי קופסה דייטים, אנחנו נהנים מיום אהבה מיוחד במחיר שפוי, מבלי להתארגן ולצאת מהבית. כולנו יודעים שככל שיום אהבה מתקרב, המקומות במסעדות והדייטים השווים נגמרים, ובסוף נשאר לכם מסעדות ודייטים במחירים מופרזים של מאות שקלים לערב אחד. בהתחלה הייתי סקפטית נורא, אפילו שקראתי את כל הביקורות הטובות, עדיין לא האמנתי עד שאני אראה את המשחק בעצמי. הדייט הזה יחסוך לכם כל כך הרבה כסף ביום האהבה הזה. לא כדאי לכם לפספס את מה שאני הולכת להגיד לכם עכשיו. לזמן מוגבל ליום האהבה, תלחצו בקישור למטה ותקבלו משלוח חינם עד הבית.